טוב, אנחנו ממשיכים במסע המרתק שלנו לעבר המהפכה החוקתית. זה הפרק השלישי בסדרה. אם פספסתם את השניים הקודמים, חפשו אותם בערוצים שלי. בפרקים הקודמים, בעיקר בפרק הקודם, עצרנו בזה שממשלת האחדות התפרקה, ושמיר הקים ממשלה, שמיר והליכוד הקימו ממשלה עם החרדים, ממשלה צרה. במצב החדש, אמנון רובינשטיין ודן מרידור הבינו שבמבנה הזה של הממשלה עם הווטו של החרדים וכן הלאה, אין להם באמת יכולת לא להעביר הצעת חוק ממשלתית ולא להעביר הצעת חוק רחבה כמו שתכנן דן מרידור ב-89. אז מה שהם עשו בתאום, אמנון רובינשטיין, שהוא היה מהאופוזיציה, פיצל את ההצעה המקורית של מרידור ל4 הצעות חוק, שכל אחת מהן הייתה אמורה להיות חוק יסוד בפני עצמו. בעצם, בהתאם לתרבות הפרטאץ' הישראלית שלנו, המשכנו להידרדר. בהתחלה רצינו חוקה נורמלית מכה אחת תוך כמה חודשים. אחרי זה אמרנו, טוב, נעשה את החוקה מכה אחת בכנסת הראשונה. אחרי זה אמרנו פשרת הררי, לא נעשה חוקה מכה אחת, נעשה אותה פרקים. ועכשיו זה כבר אחרי יותר מ-30 שנה, כמעט 40, זה כבר נהיה לא פרקים אלא פסוקים. בקיצור, 4 הצעות שרובינשטיין הגיש, שהם, כמו שאמרתי, ההצעה של מרידור מפורקת, זה כבוד האדם וחירותו, חופש העיסוק, חופש ההתאגדות וחופש הביטוי. רובינשטיין גם עשה כבר את ההתאמות הנדרשות כדי שהדבר הזה יעבור חלק לחרדים ולדתיים בגרון. הוא דיבר איתם מן הסתם, הוא הכיר את הדרישות שלהם וממה הם מפחדים וכן הלאה, ולדוגמה, הוא הוריד מהצעת החוק של כבוד האדם וחירותו, מתוך 4, הוא הוריד את המילה שוויון, כי הוא ידע שהחרדים מתנגדים לשוויון במשך הרבה שנים, לחוקי יסוד שקשורים לזכויות האדם עם שוויון. למה? כי הם ידעו שהמשמעות של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו זה ביקורת שיפוטית, זה פסילה של חוקים על ידי בג"ץ, והם חששו שאולי בג"ץ תחת העיקרון של שוויון יפסול את חוק השבות, יכריח אותם להתגייס, יגיד שרפורמים מקבלים מעמד מלא בכל המוסדות של המדינה, ועוד. בקיצור, כבר הכין את זה כהכנה לדתיים ולחרדים גם. כבר בדיון הראשון של ועדת החוקה בהצעת החוק של רובינשטיין על חוק כבוד האדם וחירותו ב1.7.91, דנו בחוק כבוד האדם וחירותו ועלתה סוגיה של הביקורת השיפוטית, ודיברו ספציפית על היכולת של בית המשפט לפסול חוקים. ואוריאל לין, שהיה יו"ר ועדת החוקה, איש ליכוד גם, התייחס לשאלה שנשאלה, שאלו אותו שאלה בהקשר של חוקים ביטחוניים, והאם עכשיו זה שתהיה ביקורת יוכל לפסול חוקים שקשורים לביטחון, והוא אמר, כל בית משפט יוכל לקבוע שהוראת חוק היא לא תקפה משום שהיא פוגעת בזכויות היסוד שנקבעו בחוק זה, בחוק כבוד האדם וחירותו. זה המצב המשפטי לפי ההצעה של פנינו. הוא אומר את זה שחור על גבי לבן, רואים את זה בפרוטוקולים. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה אמר גם באותה ישיבה, לפי 4 הצעות החוק שלפני הוועדה, אפשר לפסול כל חוק בבית המשפט, אפילו בבית המשפט השלום. הוא אמר את זה כדי לעודד את החבר'ה בוועדת חוקה לקדם גם חוק יסוד שקשור לחקיקה, כדי שסוף סוף ימסדו מה זה חוק יסוד, מה זה חוק רגיל, מה זה ביקורת שיפוטית וכן הלאה. אז הוא נתן להם את זאפ שלא רק שאפשר לפסול חוקים אלא אפילו בית משפט שלום יוכל. הם גם המשיכו לדבר על הנושא של ביקורת שיפוטית. מי שקורא את הפרוטוקולים לא מאמין איך השקרנים האלה מרשים לעצמם להוציא שקרים מהפה שכאילו אף אחד לא ידע. וחבר הכנסת יצחק לוי מהמפד"ל העיר על הנושא של פסילת חוקים על ידי בית המשפט ואמר, אני מצטט, אם חוק נישואין וגירושין יעמוד מול החוק הזה, מול חוק כבוד האדם וחירותו, אפשר יהיה לטעון שהוא לא עולה מדינה דמוקרטית. העניין הזה יעלה להרכב של 9 שופטים, וזה יקעקע דברים שאנחנו רואים בהם יסודות של מדינה יהודית, אף כי הינה מדינת חוק חילוני. שם הוא בעצם מביא את הרעיון של להגיד מדינה יהודית ודמוקרטית ולא רק דמוקרטית כמו שהיה בהצעות המקוריות. בהתחלה לא זרמו איתו, אבל בדיון אחרי זה כבר הגיעו איתו להסכמות, כי הכל היה בשיח והכל היה בהסכמות וכולם ידעו וחלאס עם השקרים, והכניסו את המושג הזה יהודית ודמוקרטית ולא רק דמוקרטית כמו שתכננו במקור. בקיצור, גם סעיף שמירת דינים, שזה בעצם אומר שכל חוק שהיה קיים לפני שחוקקו את כבוד האדם וחירותו לא ייגעו בו, החוק לא יהיה תקף עליו. גם הסעיף הזה נידון ארוכות. למה דיברו עליו? כי פחדו, יפסלו חוקים אחורה. ידעו שהולכים לפסול חוקים, אז אמרו, אוקיי, כל החוקים אחורה הם לא ייגעו בהם. אחרי הוועדה זה עבר לכנסת, וגם בכנסת היה דיון ב10 לדצמבר 91, ומיקי איתן מהליכוד אמר שם בכנסת, בזמן הדיון בקריאה הראשונה, הוא אמר סעיף 7, יחס לכבוד האדם וחירותו, לסעיף 7, אומר שמהיום ועלה כל חוק שהכנסת תחוקק, ניתן יהיה לפסול אותו בנימוק שהחוק הזה פוגע בחוק יסוד, ומי שיטען את זה ילך לבית המשפט הגבוה לצדק, או לבית משפט שתפקידו יהיה לפסול את החוקים שאנחנו מחוקקים. הוא אומר את זה שחור על גבי לבן, בלי ספק בכלל, בפרוטוקולים. באותה ישיבה בכנסת, חבר הכנסת יצחק הלוי מהמפד"ל אמרנו, שאל,
מה יהיה עם חקיקה עתידית בנושאים דתיים? האם החוק הזה קובע שמה שקיים קיים ומכאן ואילך לא תהיה חקיקה דתית? כי היה את השמירת דינים, אז הוא ידע שאחורה לא נוגעים, אבל הוא פחד שקדימה יבטלו, בג"ץ ובתי המשפט יבטלו חוקים דתיים אחרים. הוא גם העלה בהמשך הישיבה ספקות לגבי ההתערבות של בתי המשפט בחוקים קיימים שחוקקו לפני 92, בעוד כל מיני נקודות בישיבה הזו. חבר הכנסת שבח וייס דיבר גם באותה ישיבה שהוא מבין את הרעיון לחוקק את חוקת היסוד שלנו, לא פרקים פרקים אלא פסוקים פסוקים, כי פירקו את הפרק שאמור להיות לזכויות אדם, פירקו לכמה הצעות, והוא כינה את הקונספט הזה מין חקיקה חוקתית נוסח גרילה. בקיצור, כולם הבינו טוב טוב, גם בוועדה וגם בקריאה הראשונה ואחר כך גם בשנייה ובשלישית, תכף נראה, שמעבירים כאן חקיקה שתאפשר פסילת חוקים, ושמדובר הלכה למעשה בחוקה, וזה המשך ישיר של פשרת הררי. אבל אם זה לא מספיק, חכו לפרק הבא. גם נראה עוד מלא דוגמאות על זה שידעו, ועל זה שהתכוונו, ועל זה שהייתה נכונות של הכנסת לעשות את הדבר הזה, ועל זה שכולם הבינו שיש כאן פסילת חוקים אפשרית של בתי המשפט, ושהמהפכה החוקתית נעשית בכנסת ולא על ידי בית המשפט, וכן הלאה וכן הלאה, ושום דבר זה לא המצאה של אהרון ברק. בקיצור, אהרון ברק אמנם ארז את זה והסביר את זה והכל, אבל הכל היה על בסיס הכוונות של הכנסת, ושום דבר כמו שרוטמן ולוין ושאר השקרנים טוענים.